היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. יש לגנות אותה בתבונה, להוקיע אותה, לנודד אותה. זו לא דרכה של מדינת ישראל. רצח ראש ממשלת ישראל יצחק רבין היווה את אחת מנקודות השבר בחברה הישראלית. הרצח ביטא מחלוקת עמוקה, לא רק על דרכו של רבין, כי אם בעיקר ויכוח על יכולתנו לקיים מדינה דמוקרטית לכל הזרמים בעם. בעקבות הרצח והשבר שבא אחריו, יזמו תנועת דרור ישראל ביחד עם תנועת הנוער העובד והלומד, ובשיתוף רשויות מקומיות בכל רחבי הארץ, את מפעל אוהלי זכור להנצחת זיכרון רצח רבין ולשמירה על הדמוקרטיה הישראלית. אוהל זכור הוא אחת הדרכים המרכזיות לשמור על זיכרון רצח רבין ולהתמודד על אתגרי הדמוקרטיה כיום. זו כבר השנה התשיעית שאנו מקיימים את מפעל אוהלי זכור, ולמעלה מ-20,000 אנשים מבקרים באוהלים מדי שנה בשנה. האוהל מאפשר לבני נוער, לצעירים ולמבוגרים, בני ובנות כל העדות והמגזרים והדתות להיפגש. המפגש מאפשר ללמוד ולשוחח, ובעיקר לבנות, מתוך דיאלוג עמוק, חברה ישראלית אחרת, יהודית ודמוקרטית, כפי שחזו לה נביאי ישראל ומייסדי המדינה. האוהל הוא גם יצירה תרבותית. יש בתוכו אירועים של מפגש, של שיחה, של הרצאה, של פאנל, של דיון בין מבוגרים, בין אנשים, בין קבוצות. יש אמנים שמופיעים. באמת להפגיש אנשים ביחד ולתת בכלל ביטוי לדבר הזה של חברה דמוקרטית. אתמול הגיעו בני נוער מתנועות הנוער השונות בעיר, הגיעו בני עקיבא, הגיעו צופים, היה פה מעגלי שיחה, היו פה איזה 150 איש, שזה ממש לא מובן מאליו בסדרות שהגיעו כל כך הרבה אנשים. נפגשו חניכים ערבים מרהט עם חניכים יהודים מבאר שבע וממיתר, ומטרת המפגש הייתה גם היכרות בסיסית על הדמוקרטיה בחברה הישראלית, על גבולות הדמוקרטיה, ולנסות לבחון את הדבר הזה במציאות היום. השיחה היא לא נשארת בידי רק המדינה והחברה הישראלית הגדולה, אלא ממש מצליחה לרדת לרזולוציות של החיים שלהם, ואיפה זה פוגש אותם בתופעות בבית הספר ביום יום, והם נכנסים מתוך זה לוויכוחים ולשיחות שהן מאוד מאוד חשובות כדי להתמודד על הקבלה של האחר ועל המוכנות ועל ההבנה שגם אם אני לא מסכים עם האחר, גם אם הוא מאוד שונה ממני, גם אם לפעמים אני מפחד ממנו, עדיין יש גבולות ברורים שחייבים לשים למה מותר ומה אסור. אוהלי זכור הינם מקומות מפגש במרכזי הערים והיישובים. מוצגת בהם תערוכה המציגה את חייו של רבין, את תהליך השלום ואת ההסתה שהובילה לרצח. באוהלים נערכות פעילויות חינוכיות ותרבותיות נגד אלימות, נגד גזענות והסתה, ובעד דמוקרטיה ושוויון ערך האדם. פעילויות אלו כוללות בין השאר ערבי שירה, טקסי מגן הדמוקרטיה והרצאות. נערכות גם שיחות פתוחות לקהל הרחב המבקר באוהלים. זה מפעל הנצחה ראוי לכל מילה טובה. אני חושב שזה דבר מאוד מאוד חשוב לשמור על התודעה של הציבור, על הרצח הנורא והיום שפגע לא במשפחה, פגע בכל מדינת ישראל. עד היום התקיים מפעל אוהלי זכור בעשרות עיריות ורשויות מקומיות, מעכו שבצפון ועד מצפה רמון שבדרום. דוברים רבים מכל שדרות הציבוריות הישראלית באים לאוהלים על מנת לשוחח על אתגרי החברה לעת הזו. אנשי רוח ואנשי העם, זמרים ואומנים, מנהלות ומנהלי בתי ספר, רבנים ואנשי דת מוסלמים ונוצרים, ראשי ערים, עיתונאים ואחרים. מקווים שניפגש, אף על פי כן, בחברה ישראלית טובה וצודקת יותר.